שלום לכם וברוכים הבאים לעוד סרטון, אני אלון גריני והוואן פלוס 6T הוא מכשיר הדגל הכי עדכני של וואן פלאס ולפי מה שהם אומרים הוא הפלאגשיפ קילר והיום אנחנו נבדוק האם הוא באמת כזה. הוואן פלוס 6T הוא למעשה עדכון של הוואן פלוס 6 והאמת שההבדלים לא ממש גדולים וזאת הבעיה שמשיקים שני מכשירים בשנה אבל אנחנו כבר רגילים לזה, וזה לגמרי הקטע של וואן פלאס. אז ה-60 מגיע עם מסך קצת יותר גדול, סוללה קצת יותר גדולה, עיצוב חדש שכולל נוטש בצורת טיפה, וסורק טביעת אצבע מתחת למסך. מעבר לזה, אין יותר מדי הבדלים בינו לבין הדגם הקודם. אותו מעבד סנאפ דרגון 845, אותה תצורת זיכרון, 6 או 8 ג'יגה רם, עם 128 או 256 ג'יגה יחסון פנימי, אותו גב זכוכית ללא טעינה הלחוטית, אותו רמקול תחתון, אותה מצלמה, אותה עמידות בלתי רשמית למים, אותה טעינה מהירה, והכי חשוב, אותה תוכנת הפעלה מעולה. אני ממש לא חושב שמי שיש לו 1 פלוס 6 ישדרג השנה, ואין לו גם סיבה, אבל מי שיש לו דגמים ישנים יותר, בהחלט יקבל שדרוג טוב מאוד. לפני שאתחיל לפרט על המכשיר עצמו, אני רוצה לדבר על המחיר. במדינת ישראל כמעט כל מכשיר עולה יותר ממה שהוא נמכר בחו"ל, וספציפית בארצות הברית. אני מאמין שהסיסמה פלאגשיפ קילר היא תלויה באופן ישיר במחיר. בארצות הברית ה-6T מתחיל ב-550 דולר, שזה 1,980 שקלים, נוסיף לזה מע"מ וזה שם אותנו באזור ה-2,316 ש"ח. עכשיו, אם הוא היה מתחיל מהמחיר הזה בארץ, הוא בטוח היה פלאגשיפ קילר, כי אז אין התלבטות. ביחס למחיר הנמוך הזה, הוא נותן המון. אבל כשהמחיר מתקרב ל-3,000 ש"ח, זה נהיה קצת פחות אטרקטיבי. סתם לדוגמה, אפשר למצוא היום נו-9 ביבוא מקביל באזור ה-3,100 ש"ח, ולא של ה שלוואן 6T אין יתרונות על הנו-9, להפך, יש לו כמה, אבל בשביל לחסל באמת את המתחרים, המחיר צריך להיות יותר נמוך, כי נכון לעכשיו ההבדל לא מספיק גדול. ואחרי ששמנו את העניין הזה מאחורינו, אפשר לגשת למה שכיף באמת, ויש לא מעט. אני ממש אוהב את המכשיר הזה, השימוש בו בשבוע האחרון היה פשוט מעולה. נתחיל בעיצוב. כאמור, אותה זכוכית בגב המכשיר, כשמחזיקים אותו ביד הוא מרגיש קל מאוד, וזה נותן תחושה שהוא בנוי קצת פחות חזק ממכשירים אחרים, מצד אחד, אבל מצד שני נוח להחזקה ושימוש. המסך גדול יותר מהדגם הקודם, ונקבל 6.41 אינץ' ברזולוציה של 2340 על 1080, שזה מספיק בהחלט. המסך הוא מסך OLED שנותן שחורים עמוקים יותר, וניגודיות גבוהה ויפה מאוד. מבחינת הצבעים, במצב ברירת המחדל, הצבעים קצת רבועים מדי, אבל אפשר בהחלט להתרגל לזה. וכמובן שבזכות מסך ה-OLED יש לנו את ה-Embient Display, שזה המקביל ל-Always On Display, שזה אחלה. בראש המסך יש לנו נוטש בצורה טיפה, ואני חושב שאם כבר בוחרים לשים נוטש, עדיף שיהיה כמה שיותר קטן. האפרקסת נמצאת ממש מעל הנוטש בין המסך לבין מסגרת המכשיר ושומעים בה טוב מאוד. וכמובן, מערך האבטחה החדש שכולל סורק טביעת אצבע מתחת למסך וסורק פנים מבוסס מצלמה קדמית. סורק הפנים הוא באמת אחד המהירים שיצא לי לבדוק, הוא ממש ממש מהיר. ואם הוא מכוון ישר לפנים שלכם, הוא פותח את הטלפון באותה מהירות שהמסך נדלק, וזה די מדהים. אבל בגלל שזה מבוסס מצלמה, אין שם חיישן עומק או חיישן אינפרה אדום, אז הוא לא יזהה את הפנים שלכם במידה ותלבשו משקפי שמש, או בשמש ישירה, או בחושך. וגם הוא פחות מאובטח. סורק טביעת האצבע עובד טוב יחסית, אבל לפעמים לוקח לו הרבה זמן לפתוח את המסך, ומאוד מאוד רגיש ללכלוך או רטיבות על האצבע. האצבע צריכה להיות מונחת במקום הנכון במדויק, אחרת זה לא ממש יעבוד. בקיצור, מרגיש שזה דור ראשון של טכנולוגיה חדשה, וזה עדיין לא עובד כל כך טוב כמו סורק טביעת אצבע רגיל. אבל, כשניסיתי אותו מול סורק טביעת האצבע של ה-Mate 20 Pro, ה-One פלוס 6T עבד יותר מהר, וזה אחלה. שדרוג נוסף ותמיד טוב שעושים, זה הגדלת הסוללה ל-3,700 מיליאמפר. ולמרות שזאת לא הסוללה הכי גדולה בשוק, היא נותנת תוצאות מעולות, וזאת בעיקר בגלל תוכנת ההפעלה המצוינת שנרחיב עליה מיד. בקלות הגעתי ליום שלם, ולפעמים יום וחצי, תלוי בשימוש, אבל כשלקחתי אותו לקצה, ליום שכלל ניווט בגוגל מפות של בערך שעה, צפייה בסרטונים ושימוש שוטף מאוד אינטנסיבי, הגעתי למצב של 15 שעות עבודה, וזה אחלה ממש. בנוסף לזה, המתן המהיר של וואן פלאס יטעין בקצת יותר משעה את כל הסוללה, שזה גם מעולה. עכשיו, על מנת לייצר טלפון זול יותר, חייבות להיות פשרות. וככל שהזמן עובר, וואן פלאס מצליחים לצמצם את הפער בין המחיר לבין הפשרות. לדוגמה, הוואן פלאס כן מפרסמים שהמכשיר עמיד במים, אבל לא מציינים באיזה רמה ובאיזה תקן. פשרה נוספת שקצת קשה לי איתה, היא הרמקול עם הסטריאופונים. מהרגע שקיבלתי לידיי מכשיר עם רמקול עם סטריאופונים, אני לא יכול אחרת, כאחד שצורך את רוב התוכן דרך המכשיר החכם, זה פשוט חובה. ה-One פלוס 60 נפרד משקע האוזניות שהיה לגאווה גדולה, אבל אני חושב שבמקום היינו יכולים לקבל רמקול עם סטריאופונים, וזה יכול להיות טרייד מעולה. הרמקול עצמו מאוד חזק וברור, אבל אין מה להשוות לחוויה סטריאופונית שנקבל אצל סמסונג או אפל, או... חברות אחרות. ה-Oneplus t מגיע עם מערך מצלמות כפול, והוא שונה מרוב המערכים שאנחנו רואים אצל המתחרים. יש לנו מצלמה עיקרית 16 מגה פיקסל, עם עדשת 27 מילימטר, וצמצם 1.7, ומייצב אופטי. מצלמה נוספת עם חיישן 20 מגה פיקסל, שגם היא עם עדשת 27 מילימטר, וצמצם 1.7. הרעיון לקחת שתי מצלמות עם אותה עדשה, ולייצר איתן תמונות עומק, הוא טוב. למרות שגוגל וגם אפל הוכיחו לנו שתוכנה יכולה לעשות את זה לבד ולא פחות טוב. מה שגורם לי לחשוב שהייתי מעדיף שמצלמה אחת הייתה עם עדשה שונה. אני אישית הייתי מעדיף עדשת זום, אבל גם עדשה רחבה הייתה יכולה להיות מאוד נחמדה. בתנאי תאורה טובים, כמעט כמו כל מצלמה, ה-One פלוס 60 נותן תוצאות טובות מאוד, אבל בתאורה פחות טובה התוצאות פחות מרשימות. התמונות הכי טובות שיצא לי לצלם היו באופן די מפתיע במאקרו. לדוגמה, התמונה של הבמבלבי. הפרטים פה יצאו פשוט מדהימים בעיניי. כשצילמתי את אותה תמונה בעדשת הזום של האייפון 10S-Max, הוואן פלאס נתן תוצאה טובה יותר. או התמונה של הטורמוס הצעיר אחרי הגשם, שפשוט מלאה בפרטים וצבעים יפים. אבל כשצילמתי תמונות נוף במושב, שוב עם זום בשני המכשירים, האייפון נתן תוצאה טובה יותר, וגם אנשים שראו את המבחן העיוור שהעליתי בפייסבוק, בחרו בתמונה של האייפון 10S-Max. מצב פורטרט עובד טוב בזכות שתי המצלמות, ומפריד יפה מאוד בין אבל הוא עובד רק בעדשה רחבה, ועם הזמן אני מבין שזה קצת פחות מתאים לצילומי פורטרט, שפשוט נראים יותר טוב בעדשת זום. וואנפלס הציגו השנה גם מצב צילום לילה, לא הצלחתי להוציא בעזרתו תמונות טובות, לרוב נראה שהרגישות לאור פשוט עולה מאוד, ואז יש המון רעש בתמונה, עוד לא ממש הצלחתי לפצח את זה. בצילום וידאו נקבל 4K עד 60 פריים בשנייה, וזה נראה טוב מאוד. בנוסף יש לנו אופציה לצילום סלו מושן עד 240 פריים בשנייה בפול HD, ממש כמו באייפונים החדשים. מצלמת הסלפי 16 מגה פיקסל, סך הכל בסדר. שוב, בתאורה טובה קיבלתי תוצאות טובות, אבל בתאורה נמוכה פחות. אבל לא משהו חריג. לסיכום, עניין המצלמה, היא מספיק טובה עבור מכשיר שעושה פשרות ועולה פחות כסף. ועם תאורה מספיק טובה, אפשר להוציא ממנה תוצאות טובות מאוד. אתם מוזמנים ללכת לראות את עמוד האינסטגרם של וואן פלאס בשביל לראות מה צלמים מקצועיים עושים עם הטלפון הזה. ועכשיו לדבר שהכי מרגש אותי, מערכת הפעלת ה-Oxygen OS היא הנוחה ביותר שיש היום באנדרואיד, לדעתי כמובן, מאשר האנדרואיד הנקי ביותר שיש בפיקסל של גוגל. פיקסלים הולכים להתעצבן עליי עכשיו. המערכת שגם ככה מאוד דומה לאנדרואיד נקי, ומגיעה עם נגיעה של סטייל של וואן פלאס, והיא באמת עובדת מעולה. המכשיר מגיע עם מינימום אפליקציות, אין אפליקציות כפולות, והרוב מתבסס על אפליקציות של גוגל, כמו יומן, מייל, אנשי קשר וכו'. היא עובדת בצורה מהירה וזריזה, ובאמת שעושה שם טוב לאנדרואיד בכלל. מעבר לזה יש מצב שחור בו כל התפריטים של המכשיר עוברים למצב כהה יותר, יש את זה בכמה מכשירים שיצא לי לבדוק, וזה פשוט חובה בעיניי של המכשיר. בעבר לא ממש התחברתי אליו, אבל הפעם אני יותר מאוהב את הפונקציה הזאת. לרוב אני אוהב שבהחלקה ימינה נקבל את הדשבורד של גוגל, עם חדשות ודברים שמתאימים לי לפי החיפושים שאני עושה. נוכל לעשות קיצורי דרך לאפליקציות שאנחנו משתמשים בהם יותר, או פעולות ספציפיות, וכמובן אנשי קשר מועדפים, וגישה לפתקים, ומזג אוויר. במקרה הזה פשוט יצרתי קישור לגוגל, וככה יש לי גם וגם. בנוסף לזה יש לנו כמה מסימני העיקר של one+, Plus, מצב גיימינג שלא יציג התראות בזמן שנשחק משחקים, ומצב קריאה שיהפוך את כל הצבעים במכשיר לשחור לבן, ויקל על העיניים שלנו. ועוד כמה דברים נחמדים שמצאתי בתוכנה, יש אופציה לשים רקע נושם שיזוז מעט שנפתח את המסך, ויש שלושה סוגים של רקעים כאלה. על מנת שהמצלמה שסורקת את טביעת האצבע תעבוד, מוקרן אור על האצבע שלנו. ניתן לבחור בין שלושה סוגים של הנפשות, אני אישית הכי אהבתי את האנימציה שמגיעה כברירת מחדל, אבל זה מאוד נחמד שאפשר לבחור בין שלוש. ניתן לשנות את הצבע של הכותרות כמעט לכל צבע שנרצה. כמובן ששילוב של שחור ואדום זה הכי oneplus שיכול להיות, אבל תוכלו לבחור בין הרבה מאוד צבעים, וזה יופיע בכל המכשיר, מכותרות התפריטים ועד מרכז השליטה. מבחינת תפעול נוכל לבחור בין שלוש אופציות, הראשונה, שלושה כפתורים כמו פעם, השנייה, כפתור יחיד שנוכל להחליק אותו לצדדים בכדי לעבור בין אפליקציות, או לחיצה אחת על מנת לחזור למסך הבית, והשלישית והמועדפת עליי, ללא כפתורים כלל ושימוש רק במחוות. יש עוד לא מעט דברים מאוד נחמדים בתוך התוכנה שמצ לייצר אופי של oneplus וגם לשמור על אנדרואיד נקי ועל זה מגיע להם הרבה מאוד נקודות. לסיכום, ה-One+XT הוא מכשיר מעולה. במחיר שהוא מגיע בארצות הברית, הוא בהחלט מחסל ספינות הדגל. יש לו את תוכנת האנדרואיד הטובה ביותר, יש לו חיי סוללה מעולים. מצלמה ברמה טובה, אבל מחוץ לארצות הברית יותר קשה לו לשמור על התואר המכובד של המכשיר הכי טוב והכי זול שאפשר לקנות. והאמת היא שהיכולת של One+ Plus לייצר מכשיר כל כך טוב, למרות הפשרות, גורמת לי לחשוב שאם הם היו מחליטים להוציא מכשיר פרו, הוא היה בקלות אחד המכשירים הטובים ביותר בשוק. מה שכן, ירידת המחיר של ה-One פלוס 6 מתחילת השנה הופכת אותו לרלוונטי ביותר, בעיקר בגלל שההבדלים הם עיצוביים ולא כל כך גדולים. זה ה-One פלוס 6T, מכשיר שאני מאוד אוהב. תודה רבה לסל נאו, אבואן הרשמי, שנתנו לי אותו לסקירה. תכתבו לי בתגובות מה דעתכם על ה-6T. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!